עיקר הגיבורים, אבל אנחנו רוצים לראות את מרו טפרי שעתיד להגיע במקום השלישי. הנה הוא, ויקטור קיפלנגט מאוגנדה, הוא אלוף העולם בריצת מרתון 2023, שעתיים 08:52, ומרו טפרי נאבק על מדליית הכסף. עוד רגע נראה את מרו, האם הוא יכול לעבור את קבר סילאסי, עובר אותו. מרו במקום השני, מרו טפרי בדרך לכסף, איזה מהפך מטורף. מרו טפרי מישראל, מדליסט הכסף באליפות העולם. מרו סגן אלוף עולם, שעתיים 09, 11 או 12, זה לא מעניין. זה לא מעניין, פיניש כמו שאנחנו רואים רק על המסלול. מרו טפרי עם מדליית כסף היסטורית לישראל, ההישג הגדול ביותר של רץ באליפות עולם, לא להאמין. וואו. איזה הישג אדיר למרו טפרי. שמע, ראינו את גברס סלאסי הולך ודועך, ראינו את מרו טרי. שמע, מרו טפרי גאון. גאון מרתון. הוא היה בקצב שלו, הוא לא שינה קצב. כן. שמע, ואמרתי לך מולי לפני 3 דקות לערך, מרו עוד יכול להיאבק פה על כסף. ראינו את גבר סילאסי הולך ודועך ומתעייף. איך הוא תפס אותו? מרו טפרי סגן אלוף עולם בריצת מרתון. הנה דגל ישראל, זה בלתי נתפס הסיפור הזה.